ערב טוב לכם, מכאן תאגיד השידור הישראלי. אנחנו עם עוד פריצת דרך ביחסי החוץ של ישראל, אחרי שנחת לפני שעה קלה בארץ לביקור היסטורי אידריס דבי, נשיא הרפובליקה של צ'אד, מדינה אפריקאית בעלת רוב מוסלמי, אמור להיפגש ברגעים אלה עם ראש הממשלה נתניהו בלשכתו בירושלים. אלה תמונות שצולמו בנמל התעופה בן גוריון. שר צחי הנגבי מקדם את פניו של דבי, מיד הצהרות שני המנהיגים כאן בשידור חי. אבל ראשית איתנו רינה בסיסט, ראש תחום אפריקה כאן בתאגיד. רינה, שלום. בוא נעשה היכרות עם צ'אד. זו לא הפעם הראשונה שיש לנו יחסים איתה, זו בגלל שיחסינו איתה היו, נפסקו, התחדשו באיזושהי מתכונת, ועכשיו הם יוצאים לאור. בהחלט, הייתה תקופה קצרה מאוד של משהו כמו 10 שנים מאז שצ'אד בעצם קיבלה עצמאות ב-1960 ועד סוף שנות ה-60 שבהם לישראל היו יחסים דיפלומטיים עם צ'אד. עד 72 לדעתי. עד 72, ואז באמת עוד לפני מלחמת יום הכיפורים, עוד לפני הגל הזה של מדינות אפריקאיות שנתקו את היחסים, צ'אד כבר נתקה את היחסים, בעיקר בהשפעתו של מועמר קדאפי, לוב הרי השכנה הגדולה מצפון של צ'אד. כן, אז מועמר קדאפי כבר לא איתנו, ואפילו המלך הסעודי של הימים ההם, שככה השפיע על ניתוק היחסים, קראתי קצת, גם הוא כבר לא, וכבר סעודיה במקום אחר. אבל לקח באמת כמה שנים טובות עד שביקור כזה הוא התאפשר. נכון, דיברו עליו, אמרו שאולי התחדשו יחסים ואולי הם יצאו אל האור. אבל זה לקח זמן. בהחלט, אפילו בתקופתו של שמעון פרס היו הרבה מאוד מגעים, הייתה תחושה שאוטוטו זה מגיע, זה לא הגיע, לא הבשיל בסופו של דבר לכדי פגישה כזאת. אנחנו זוכרים יותר לאחרונה, ב-2016, את הביקור של דורי גולד, מנכ"ל משרד החוץ, שהגיע לארמונו של אידריס דבי, וזה כנראה מה שנתן את האות למה שאנחנו רואים עכשיו, שנתיים של בהחלט מגעים דיפלומטיים תחת מטריה שקטה מאוד של משרד החוץ, של משרד ראש הממשלה, ואנחנו רואים עכשיו את התוצאות. גילי כהן, כתבתנו המדינית, מצטרפתנו, שלום. גילי, את מכר כמה שבועות מדווחת על אותה מדינה מוסלמית מסתורית שאיתה עושים מאמצים לחדש את היחסים, או לקיים יחסים, או לקיים ביקור. בא, והנה הדבר הזה מגיע, פתאום פורץ ככה. לא, אז בואו נעמיד דברים על דיוקם. דיווחנו על מגעים מתקדמים עם מדינה מוסלמית שאין לישראל יחסים דיפלומטיים, לא לצ'אד עסקינן. אוקיי, יש עוד אחת. כך. תראה, ראש הממשלה נתניהו אמר אפילו היום, יהיו עוד מדינות שאינן בקשר דיפלומטי עם ישראל, שלא נמצאות ככה על מפת הנציגויות הדיפלומטיות של משרד החוץ, וזה המאמץ שמנסה ראש הממשלה נתניהו לעשות. הנה התמונות מגיעות מהלשכה. בדיוק, אנחנו רואים פה את נשיא צ'אד, וזה מהנחיתה, קודם לכן ראינו בלשכת ראש הממשלה. אגב, זו פגישה ראשונה של הנשיא צ'אד עם נתניהו, או שהיו עוד דברים חשאיים? לא, למיטב ידיעתי זו פגישה ראשונה בין השניים, אבל שוב, אתה יודע, יש דברים שלפעמים אנחנו לא יודעים כאשר הם מתרחשים. כן היו פגישות להבנתי ברמת מנכ״ל משרד החוץ, ראש המטה לביטחון לאומי, אנשי המטה לביטחון לאומי שבאמת היו האנשים מאחורי הביקור הזה, ולכן הנה אנחנו רואים פה את ראש המטה לביטחון לאומי ונשיא צ'אד לוחצים ידיים, אנשים נוספים בהיבט הזה. אנחנו שמחים לקראתו, אבל מה נשיא צ'אד רוצה? למה עכשיו? הם קנו מאיתנו מערכות נשק, זה אנחנו יודעים בשנים האחרונות. נכון. תראה, השאלה למה עכשיו היא שאלה שהיא תמיד נכונה. עכשיו כי אפשר, עכשיו כי כבר לא כל כך נורא להיות חברים של ישראל. סעודיה לא נגד. כמו שהיה, סעודיה ומדינות נוספות לא נגד. קדאפי לא שם. אבל התירוץ הרשמי וגם הלא רשמי, גם ממה שאני שומעת ממקורות ישראלים, גם ממה שיוצא מצ'אד עצמה, נשק. ביטחון. זה מה שצ'אד רוצה מאיתנו, עוד מערכות נשק. בשנתיים האחרונות, בשלוש שנים האחרונות, היו כמה עסקאות. מכרנו להם איזשהו כלי רכב כזה קל עם עמדת נשק עליו, שימש אותם יפה מאוד במאבק שלהם בצפון המדינה. מכרנו להם עוד כל מיני אמצעים נוספים. צ'אד, נשיא צ'אד מגיע לפה גם בשביל התמונות, גם בשביל הנשק. ישראל יודעת לעשות טוב כרגע את שני הדברים, ולכן זה מבחינת, לפחות ממה שאני שומעת, זו המטרה של הביקור. בישראל רואים בכך רווח דיפלומטי, הישג, גם עבור ראש הממשלה נתניהו.
יש כבר מסתערים במשרד החוץ על משרת השגריר בצ'אד, אם זה... תרם. גם לא בטוח, אגב, שצריך לומר ביושר, לא בטוח שהתמונות ההיסטוריות האלו יביאו בקרוב לפתיחת שגרירות. נתניהו בעצמו אמר אחרי המסע שלו לאומן, לא חזרתי עם שגרירות ולא חזרתי עם יחסים דיפלומטיים. יכול להיות שגם זה יהיה בסוף עוד ביקור. אז הנה צילומי וידאו כבר שהם מגיעים מתוך האקווריום, מתוך הלשכה של ראש הממשלה ועוד מעט ההצהרות. רינה בסיסט, חזרה אלייך, אנחנו מדברים על צ'אד שזקוקה אולי לנשק הישראלי, נגד מי? נגד מורדיה? מי מנהלת מלחמות? תשמע, לצ'אד יש הרבה מאוד גבולות, יש לה גבולות עם מדינות שאינן בהכרח יציבות, יש לה גבולות עם סודן, יש לה גבולות עם קמרון, יש לה גבולות עם ניגריה. אנחנו יודעים שבוקו חרם לדוגמה, ארגון ג'יהאדיסטי מסוכן מאוד, שפעיל מאוד באיגריה. הפעילויות שלו במקרים רבים זולגות לצ'אד. אנחנו ראינו אפילו כניסה של חיילים צ'אדים לקמרון, לדוגמה מספר פעמים, כדי לרדוף אחרי קבוצות כאלה. כך שבהחלט צ'אד היא גורם מאוד מרכזי במאבק הזה של כל אזור, האזור הסוב-סהרי בעצם, כן. נגד הטרור האיסלאמיסטי העולה באפריקה. כי נתניהו תמיד אוהב לצייר את ישראל לאו דווקא במערכות הנשק שלה, אבל בסייבר שלה ובהייטק ובהשקעות. קיה ובחקלאות, כל אלה מעניינים את הצ'אדים או שהם אחרי הנשק? אני לא בטוחה שהם עדיין במקום של הסייבר. כן. הנשק בוודאי מעניין, כמו ששמענו, אבל גם אין לזלזל בדברים אחרים. זאת אומרת, הסיפור של ההשקיה, לדוגמה, צ'אד זאת מדינה שבחלקה הגדול היא מדברית, המים שלה מאוד מזוהמים, יש לה הרבה מאוד בעיות, גם בהספקת מים, גם בטיפול של מים. בהחלט יכול להיות שיחסים עם צ'אד יפתחו שווקים ישראלים. אנחנו ראינו ביום 50, משרד החוץ קיים בירושלים כנס ראשון מסוגו של אקלים באפריקה. יש לנו הרבה מאוד חברות ישראליות שפועלות באפריקה דווקא בתחומים האלה, ולמה לא? חזר אלייך גילי, נתניהו מאוד מתגאה בפתיחת הפרק האפריקאי ביחסי החוץ של ישראל, הביקור שזכור שלו לאוגנדה, לאנטבה, הטקסט באנטבה, המפגש עם מנהיגים אפריקאים שגם נמשך אחר כך. אז הנה הוא יכול להצמיד עוד, סליחה, קרקפת, אם אפשר לומר זאת כך, לחגורה. תראה, מבחינת נתניהו יש פה שתי ציפורים במכה אחת. מצד אחד מדינה אפריקאית, המסע ישראל חוזרת לאפריקה והשקעות, ורינה הזכירה קודם ובצדק את המאמצים בתחום החקלאות והחקלאות המתקדמת, חקלאות ההייטק כפי שהיא מכונה, ונתניהו מאוד אוהב להתגאות בזה. זה בהיבט אחד, אכן צ'אד מדינה משמעותית גדולה מאוד באפריקה, ויש הרבה מה לעשות שם גם מבחינה מסחרית לישראל, ומצד השני מדינה מוסלמית. אז מבחינת נתניהו יש פה שני דברים. גם מצד אחד מדינה מוסלמית וחיזוק הקשרים של ישראל עם מדינות ערב, ומצד השני גם מדינה אפריקנית, יש לה קול באום, יש לה יכולת הצבעה, זה כמובן חשוב לנו. הגוש האפריקני במוסדות הבינלאומיים הוא גוש מאוד משמעותי שישראל נאבקת עליו. ומהצד השני, שוב אני מזכירה, החידוש והמשמעות של המפגש הזה, בראש ובראשונה זה גם כי מדובר בסופו של דבר במדינה מוסלמית, ולישראל חשוב להראות את הקשרים שלה. נעשה הפסקה קצרה, כי ההצהרות של המנהיגים מתחילות ממש בעוד דקותיים, שם בלשכת ראש הממשלה, משרד ראש הממשלה בירושלים, אנחנו יוצא לשמוע את המנהיגים. הפסקה קצרה, תחזית, מיד חוזרים. התחזית בחסות OPN, מכשיר שמיעה שמתקשר עם הסביבה שלכם, פועל בטכנולוגיה מתקדמת, מדאטון עדים. OPN, מכשיר שמיעה שמתקשר עם הסביבה שלכם, פועל בטכנולוגיה מתקדמת, מדאטון עדים. ביהודה ושומרון נלמד אתכם איך לזהות איומי סרק, נמשיך לקדם מלחמת אחים, ואם ירצה השם, נראה תמונות של סמלת הקלה של אילנית לוי. פליז, אל תרצה. עד כאן הערב.
החיים זזים במהירות. כדי לעמוד בקצב, שני ההורים צריכים לעבוד יותר. אבל מפני שהילדים שלכם יוצאים לחופשה בחנוכה ואתם לא, זה נעשה טיפה בעייתי. השנה גם החגים משתדרגים, והילדים שלכם יוכלו להישאר במסגרות עוד 10 ימים. בית הספר של החגים, 5 ימים בחנוכה וחמישה ימים לפני פסח. כשהקטנים שלכם נשארים בבתי הספר ובגנים, הם נהנים מתוכנית חינוכית, איכותית ומעשירה. הכל מסובסד, ואתם יכולים להיות רגועים. ההרשמה בעיצומה, פרטים באתר משרד החינוך. מרקך. מרקך. קטשופ. קטשופ. מה זה גוטמן? אקווריום חדש? כן, זה הדג של מיה, פיליפ. למה פיליפ? קיצור של פילה? צוחקים. אריזות זורקים לפח הכתום. תמיר. השעה הייתה 7 בערב. איה, בת 15, שוחחה בצ'אט עם בחור שהציג את עצמו בשם עידן. היא לא ידעה שמאחורי דמותו הסתתר גבר בשנות ה-40, ששלח לה סרטון שבו התחזה לנער. זה ערך קצת זמן, בסוף היא השתכנעה, והעניינים יצאו משליטה. ים שלא תספר לאיש, אחרת יספר לכולם. הוא המשיך במעשיו ותקף עוד 100 נערות ברשת. רק לאחר דיווח למשטרה, נחקר ונשפט למעשר. המשרד לביטחון הפנים מציג 105. המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת. לסיוע חייגו 105. בימים קשים. חזרנו, אגב, הביקור ההיסטורי של נשיא הרפובליקה של צ'אד, מדינה אפריקאית, רוב מוסלמי, ונשיא צ'אד בלשכת ראש הממשלה בירושלים. אלה התמונות שצולמו עם כניסת הנשיא, אדריס דבי שמו, הגיע הבוקר. הבוקר גם יצא בהתחלה בצ'אד הידיעה שהנשיא דבי נמצא, עושה דרכו אל ישראל, ואז הודעה מקבילה של משרד ראש הממשלה. עוד מעט נשמע את הצרות שני המנהיגים כאן אצלנו. יש להניח, אם אפשר לאמר, שנתניהו יזכיר את הביטוי צונאמי מדיני שהגה אהוד ברק שביקש לתאר את מערכת היחסים, יחסי החוץ של ישראל? דווקא אני חושבת שהוא אולי הפעם הוא יהיה לארג', שהוא יהיה יותר מחוייך ורק יבטיח שיהיו עוד מדינות. אנחנו שומעים את זה כבר בשבועות האחרונים, ואני מניחה שנשמע דווקא את הצד האופטימי יותר של אותו so-called בידוד מדיני. אז באמת, מה גרם לפריצת הדרך, מכיוון שדורי גולד היה לפני שנתיים שם, וגם גדעון קוץ, ידידנו מפריז, מספר על ביקורו שלו בצ'אד, שהוא ראה שם איזה מצד נשק, בין היתר נשק ישראלי, ומואר קדאפי שהיה עדיין חי, צפה במצעד הזה. היו דברים שהתרחשו מתחת לפני השטח. אין ספק שהיו מאז בעצם הביקור של דורי גולד הרבה מאוד מגעים, ניסיונות, אם זה דרך מל"ל, אם זה דרך אנשי משרד החוץ. והנה שני המנהיגים יורדים. נשמע אותם מיד. פרזידנט דבי. הנשיא דבי. Welcome to Israel, welcome to Jerusalem. This is the first official visit by the President of Chad to the State of Israel. It follows a very long hiatus in our relations. Do you want to translate? Monsieur le Président, vous pouvez parler français, mais c'est pas... S'il y a le nom, Targum online, gamme le sarfati. Monsieur le Président... C'est pas suffisant. Monsieur le Président Déby, soyez le bienvenu en Israël et soyez le bienvenu à Jérusalem. Il s'agit là d'une visite officielle. C'est la colonie sarfatite, mais c'est la safa rouvachat. En Israël, à la suite d'un écart, d'une interruption bien trop longue dans nos relations. Chad is a very important country. It's an important country in Africa. Chad est une חשובה. It's an important country for Israel. מדינה חשובה ישראל, אפשר להגביר לי פעם נתניהו? Resuming our friendship, we never fully stopped our contacts as we spoke. אנחנו לא הפסקנו את קשרנו אף פעם. But we are now expanding them at a very rapid rate. עכשיו אנחנו מרחיבים אותם. Le Tchad est un pays très, très important. Important en Afrique, important pour Israël. Et je suis absolument heureux, très heureux, de ce renouvellement de notre amitié.
En fait, nous ne l'avons pas entièrement interrompu, cette amitié, au fil des années, mais maintenant, nous allons vraiment l'élargir, la développer très sérieusement. And we wish to do so in all areas. First of all, in fighting terrorism, which is a common goal of all countries. לחימה בטרור. Et nous désirons le faire dans tous les domaines. En premier lieu, bien sûr, la guerre contre le terrorisme, qui est un problème commun à de nombreux pays. Give our peoples what they deserve. Security, food, water, לתת לאנשינו מה שהם זקוקים, ביטחון, מים, אוכל, all the things that I think our cooperation can produce for the benefit of both our countries. Nous voulons donner à nos peuples tout ce dont ils ont besoin et tout ce qu'ils méritent d'avoir. La sécurité, l'alimentation, l'eau propre, la santé, les services médicaux. Et tout cela peut être créé et assuré par notre collaboration. Israel, in fact, was cooperating in this fashion with the countries of Africa in the 1960s and early 70s. כך פעולה עם מדינות אפריקה בשנות ה-60 וה-70. במיוחד בנושא המים. ישראל avait collaboré avec tous les pays africains dans les années 60, dans les années 70, surtout dans le domaine agricole et le domaine de l'eau. This was discontinued. זה הופסק. And now it's flourishing back again. עכשיו זה צומח ופורח שוב. Tout cela avait été suspendu. Et en fait, maintenant, tout cela reprend avec un très grand essor. In the last two years, I've been, Mr. President, as I told you, three times in Africa. בשנתיים האחרונות הייתי שלוש פעמים באפריקה. East Africa, West Africa. מזרח אפריקה, מערב אפריקה. Dans les deux dernières années, comme je vous l'ai déjà dit, Monsieur le Président, j'ai visité l'Afrique trois fois, à trois reprises, l'Afrique de l'Ouest et l'Afrique de l'Est. Now, I'm going to drop a big hint. I hope to come to the center of Africa. ועכשיו, et maintenant, je formule l'espoir qui m'est cher de venir en Afrique du Centre, l'Afrique centrale. And I wish to bring with me Israeli entrepreneurs, Israeli experts, Israeli companies, חברות גדולות. Everything that can, I think, improve the life of the peoples of Africa, which is something we believe in. Israel is coming back to Africa, Africa is coming back to Israel. חוזרת לאפריקה ואפריקה חוזרת לישראל. Et nous voudrions, je voudrais venir, apporter avec moi des entrepreneurs, des experts dans tous les domaines, tout ce qui peut aider les peuples de l'Afrique. Nous y croyons fermement. Israël revient en Afrique, l'Afrique revient en Israël. But I want to congratulate you, Mr. President, on your leadership and on your statesmanship. Je voudrais vous féliciter, Monsieur le Président, pour votre leadership. You have statesmanship too. ועל מדיניותך. Pour le fait que vous jouez le rôle d'un grand leader politique. Homme d'État. Because I think you recognize change and you reach. Parce que je pense que vous identifiez le changement qui a lieu et aussi vous prenez la tête de ce changement, de ce mouvement de changement. A few minutes ago, we discussed in my office the great changes that are taking place in the Arab world. לפני דקות אחדות, דיברנו במשרדי על השינויים שעוברים על העולם הערבי ביחס לישראל. Qui se font dans le monde arabe, surtout vis-à-vis d'Israël. This was manifested in my recent visit in Oman with the Sultan Qaboos. זה הודגם בביקורי האחרון בעומן ובפגישה עם הסולטן קאבוס. And there will be more such visits in Arab countries very soon. יהיו עוד ביקורים במדינות ערביות בקרוב. But it is a fact that you, as a leader of an African country, an important African country, אבל זו עובדה שאתה כמנהיג של מדינה אפריקאית חשובה, the majority of whose population is Muslim, is coming to Israel to renew our friendship and our relationship, I think is a testament of what is going to happen with other such countries in Africa as well. And I believe that you are paving the way for many others. Le fait que vous, en tant que chef d'État, en tant que leader d'un pays africain important, arrivez ici d'un pays dont la
majorité de la population sont musulmans et vous venez en Israël pour renouveler cette amitié, ceci atteste plus que toute autre chose à ce qui va se passer aussi dans d'autres pays africains par la suite. Mais c'est vous vraiment qui ouvrez la voie aux autres pays. So in the spirit of friendship, renewed friendship, I want to welcome you to Israel. אני מברך כל ברכה לישראל. We look forward to continuing our conversations this evening. ואני מצפה להמשך השיחות שלנו היום ומחר. And again, thank you. ושוב. Thank you for this important step. תודה על הצעד החשוב הזה. Dans l'esprit de cette amitié renouvelée, je vous souhaite une fois de plus, Monsieur le Président, la bienvenue en Israël. J'attends avec impatience la suite de notre conversation ce soir, demain et dans les années à venir. Et merci une fois de plus pour ce pas important que vous avez pris. Merci, Monsieur le Premier ministre. Monsieur le Premier ministre. Chadar Abba, bonjour, Inch'Allah. Je voudrais d'abord vous dire vraiment le plaisir que. קודם כל, אני רוצה להביע את שמחתי על ההגעתי לכאן. יהודי אישי דמות רבו פאי. במדינתכם היפה. אני דראיין. מלכה דרדים ויזית אופישיאל. במסגרת של ביקור רשמי. בפרשיון כבודה ובין בולי, מפאר. ראשית לומר לך, אדוני ראש הממשלה, את שמחתי להיות כאן בארצך היפה בביקור רשמי ובמענה להזמנתך שלך. כמו לבדי, il s'agit d'une première visite d'un chef d'État tchadien dans mon pays. Israël. Israël. Je qualifierais comme une visite historique. Cette visite va nous permettre en fait d'ouvrir une nouvelle page. לפתוח דף חדש, דרך חדשה. כפי שאמרת, זהו ביקור ראשון של ראש מדינה של צ'אד במדינתך היפה, במדינת ישראל, ולדעתי זהו ביקור בהחלט היסטורי, והוא היסטורי גם עבור צ'אד וגם עבור מדינת ישראל, וזהו ללא ספק ביקור שיאפשר לפתוח דף חדש ביחסים בינינו. דוק, זה פעל דבלופמנט, דבלופמנט דרלשיון מלטיפורם, זה לנסם des secteurs en fait disons qui sont de l'intérêt du Tchad et de l'intérêt d'Israël en bilatéral. ואני מדבר בהחלט על פיתוח של מכלול האינטרסים של שתי המדינות. Je voudrais aussi saisir cette opportunité pour exprimer nos sincères remerciements et notre haute appréciation aux autorités pour les efforts déployés afin de rapprocher nos deux pays. וזוהי הזדמנות בהחלט לבטא את הערכה העמוקה שאני חש למאמצים שאתה עושה כדי לקרב בין המדינות שלנו. C'est presque comme vous l'avez dit, une relation diplomatique entre les deux pays. Ont été rompus en 1972 dans des conditions historiques particulières. Mais cette rupture n'a pas pour autant totalement isolé les deux pays l'un de l'autre. Les deux pays ont continué à avoir entretenu de bonnes relations malgré l'absence, en fait disant, des contacts officiels à un haut niveau, mais les contacts ont continué toujours. היחסים בין מדינותינו נותקו בשנת 1972 בנסיבות היסטוריות מיוחדות. אבל הניתוק הזה בעצם לא בודד את שתי המדינות שלנו זו מזו באופן מלא. היחסים הטובים נמשכו, וגם אם לא היו מגעים ברמה, במישור הדיפלומטי הגבוה, היחסים הטובים נמשכו כל העת. של פרניסטר מפרזנט ביזית נעבוד בו פאי ישראל. טרדי ביישור. הפרטיקולי סרטור לקונטקט כיסא סון אנטרטני דפי טויור.
Et se traduit la volonté de deux parties, Israël comme le Tchad, de s'engager dans une nouvelle ère de coopération dans la perspective de rétablissement des relations diplomatiques. הביקור הנוכחי במדינתך היפה, במדינת ישראל, במדינתכם היפה, משקף בעצם את הכוונה שלנו לקחת את אותם מגעים שהיו ברקע כל הזמן ולתת להם ביטוי בולט יותר, מכיוון שזהו רצון שני הצדדים. הרצון הוא להיכנס לעידן חדש של שיתוף פעולה ובעקבותיו גם חידוש היחסים הדיפלומטיים. Dans cette optique, mon pays est donc disposé à explorer avec la partie israélienne, bien sûr, toutes les options de coopération possibles dans le domaine pertinent d'intérêt commun à définir par les deux parties. ובנקודת מבט זו, כל האופציות של שיתוף פעולה פתוחות כמובן, בוודאי באינטרסים שהם משותפים לשתי המדינות. Bien sûr, la reprise des relations diplomatiques que nous souhaitons de tout nos cœurs avec votre pays n'occulte pas le principe, en fait, disons, sur la question palestinienne. כמובן שחידוש היחסים הדיפלומטיים בינינו, שאני אישית מאוד רוצה בהם, בחידוש הזה בעצם, זה לא דבר שיכול להעלים את הבעיה הפלסטינאית. J'ai moi-même fait des déclarations à la tribune des Nations Unies plusieurs fois. Le Tchad de mon pays est pris de paix et profondément attaché au processus de paix entre Israël et la Palestine, dont le contour et l'ancrage sont déjà inscrits dans les résolutions pertinentes du Conseil de sécurité, le principe de Madrid, la feuille de route l'initiative de paix arabe de 2002, ainsi que les accords existants entre les deux parties. אני עצמי הצהרתי כבר לא פעם באום שמדינתי בעצם מאוד אוהדת, מאוד מייחלת להליך שלום בין ישראל לבין הפלסטינאים. ואנחנו חושבים שהשלום הזה צריך לשקף גם את העקרונות שקבעה מועצת הביטחון, גם את יוזמת השלום הערבית, וגם ובוודאי הסכמים בילטרליים בין שני הצדדים. שכחת את מדריד. את מדריד, נכון. וגם את עקרונות מדריד, בהחלט. L'histoire de Zom, c'est cela aussi. L'humanité a connu des guerres atroces. L'humanité a connu des génocides, l'humanité a connu d'extermination des peuples. Mais viendra toujours un jour, en fait, disons, c'est le dialogue qui prend le dessus, que les hommes se parlent et qu'ils mettent, en fait, disons, les différents à côté pour coopérer positivement au bénéfice des peuples. אסונות באמת נוראים, והדיאלוג או הדו-שיח הוא בעצם הבסיס לכל דבר, וצריך פשוט לשים את כל ההבדלים והסכסוכים והמחלוקות הצידה ולדבר, לדבר כדי להביא שלום, כדי להבטיח את טובתם של העמים. La lutte commune que nous, que vous l'avez dit maintenant, vous avez dit, monsieur le Premier ministre, auquel nous devrions tous faire face, il y a un mal du siècle qu'on appelle le terrorisme. יש לנו מאבק משותף, כפי שכבר הזכרת, אדוני ראש הממשלה, בדבר שהוא בגדר רעה חולה של המאה הזאת שלנו, וזהו הטרוריזם, הטרור. L'humanité doit le devoir de venir à bout de ce phénomène. והאנושות פשוט צריכה להיפטר מהדבר הזה, להחלים ממנו. C'est à cela je pense que la coopération aussi dans ce sens-là plus large, je dirais dans une sorte de coalition assez importante, large, pour une lutte vraie contre ce phénomène-là auquel le Tchad a engagé, votre pays a engagé aussi.
והשיתוף הפעולה הזה, וככל שנרחיב את הקואליציה שלוקחת בו חלק, זאת תהיה בעצם תרופת האמת כנגד הרעה החולה הזאת. Parce que vous me donnez l'opportunité d'échanger encore avec vous, monsieur le Premier ministre. Nous allons continuer les échanges en profondeur sur des questions précises, la coopération. J'estime que ce voyage, ce déplacement, cette visite dans votre pays ouvre de nouvelles perspectives dans la coopération tchado-israélienne et dans la coopération aussi israélo-africaine. Oui. והעובדה שאתה נותן לי הזדמנות להמשיך לדבר איתך עוד הערב, מחר, בוודאי יגרמו לכך שהמסע הזה יפתח נקודות מבט חדשות לשיתוף פעולה לא רק בין צ'אד וישראל אלא גם בין ישראל לאפריקה. President Debbie, did you discuss possible arms sales from Israel to Chad? האם שוחחתם על עסקאות נשק? Discuss what we discussed. אנחנו דיברנו, נתניהו, לא בטוח אם אורחו מכיר את הנועל הזה של אין שאלות בסוף ההצהרה, אבל נתניהו הוא מכיר, הוא ידוע ביחסו הטוב לעיתונאי נשיא צ'אד, צריך לומר, על אף החיבוק כאן. טוב, קודם כל חטא לגיל כהן, שראש הממשלה מאשר את דיווחי המימים האחרונים על ביקור צפוי במדינה מוסלמית נוספת, ערבית נוספת, אבל מיד נרחיב, רק נאמר לכם ערב טוב למי שמצטרף ונספר לכם מה אצלנו בערב ערב. עוד פריצה כאמור ביחסי החוץ של ישראל, הביקור והמפגש ההיסטורי של נשיא הרפובליקה האפריקאית של צ'אד, אידריס דבי, דעה מוסלמית עם ראש הממשלה נתניהו, ואפילו מדבר על חידוש יחסים. פרזידנט דבי, Welcome to Israel, welcome to Jerusalem. חשש לחייה של נוגה יצחק, תושבת תל אביב, בת 34, שמאז יום רביעי נעלמו עקבותיה. לעבודה היא לא הגיעה, במשפחתה מתפללים לשלומה מיד שיחה עם אבי אהרון. וכך בשחייה חילץ לפנות בוקר איש כיבוי והצלה, נהג הסעות מחיפה, שנלכד במנהרה הזו, התת-קרקעית שהוצפה, רק לפני שנתיים טבע שם אדם למוות באותו מקום. כך נראה המפגש בין המציל לניצול בבית החולים. אם לא אתה, אני לא הייתי עכשיו פה. אני מבין שאתה במנהרה הזאת עובר יותר, אתה עובר מהצד. אם לא אתה, תודה רבה שהצלת את חיי. מכות, חבטות, אלימות בין לקוחות והתנפלות בחנויות, כך נראה הבלק פריידיי בקניונים בישראל. מיד נשאל את מנכ"ל קניוני עזריאלי עם הנחות מפליגות מוציאות את הקונה הישראלי, גם מהכלים. יום על הצבעה על חוק הנאמנות בתרבות של שרת התרבות, הופעתו של זמר היפ-הופ הערבי ישראלי תאמר נפאר במכללת תל חי בוטלה במפתיע, מיד שיחה איתו. כשהערבי אומר את זה, זה שונה. פתאום אומרים האם כן לקחת כסף או לא. אם יהודי אומר את זה, אז פתאום רואים אותו באיזה פוסטר, באיזה ידיעות אחרונות, עם סלוטייפ על הפה ומנסים להשתיק את הקול היהודי. וגם סטינג בחוזר, חד וחייתי מתמיד, 24 שנים אחרי שכבש לראשונה את העולם, דיסני משחררים טיזר למלך האריות החדש והמחודש שכובש את הרשת. המעריצים כבר משווים בין שתי הגרסאות. ערב ערב אנחנו ממשיכים. שוב ערב טוב לכם, כאמור, פריצת דרך ביחסי החוץ של ישראל עם אפריקה, עם מדינה מוסלמית, פגישת ראש הממשלה עם אידריס דבי, נשיא הרפובליקה של צ'אד, מדינה בעלת רוב מוסלמי. איתנו כאמור עורכת תחום אפריקה של כאן רשת בית רינה בסיסט, שוב ערב טוב, גילי כהן כתבתנו המדינית, ואנחנו גילי שומעים מנשיא צ'אד שהוא מדבר גם על יחסים דיפלומטיים. כן, שתי כותרות יוצאות ממסיבת העיתונאים. ראשית, מה שאומר נשיא צ'אד דבי, הוא אומר כך, אני רוצה לחדש את היחסים עם ישראל, אני מעוניין בכך, אני תומך בכך, זה לא יעלים את הבעיה הפלסטינית, כך אומר לפני כמה דקות. מציין גם שביקורו כאן הוא דף חדש ביחסים, אם תרצה סלילת הדרך לכינון יחסים דיפלומטיים רשמיים גלויים בין שתי המדינות,
לפי מה שאני שומעת, הדרך עוד ארוכה. ולא שמעכשיו תהיה שגרירות בירושלים. לא בירושלים, גם לא בתל אביב, גם לא בבירת צ'אד, שקשה לי להגות את שמה. ג'מנה. ג'מנה. אז לא שם, אבל יהיה יחסים גלויים ורשמיים בין שתי המדינות. ועוד כותרת בנוגע למסעות הבאים של ראש הממשלה נתניהו בעולם, בעולם הערבי, מאשר נתניהו את הפרסום שלנו כאן משבוע שעבר, צפוי לבקר בקרוב במדינה ערבית מוסלמית נוספת, כפי שאמרתי לך, לא צ'אד, מדינה אחרת. יהיו עוד מבטיח נתניהו, המגעים האלה מתנהלים בחודשים האחרונים, וצפויות עוד נסיעות חשאיות כאלה ואחרות כדי לתאם את הביקור הזה ולסגור אותו סופית. מזרח תיכון חדש, וגם יחסי אפריקה חדשים. רינה בסיסט, אלייך, היינו כחולמים, ב-72 נותקו היחסים, צ'אד נכנע ללחץ לובי וסעודי, ולוב כבר לא מה שהייתה פעם, ואפילו לא סעודיה. נכון, נכון. אנחנו בהחלט רואים עידן חדש, זאת אומרת, צ'אד, כך נראה, תחדש את היחסים ברמה זו או אחרת, שגרירות, לא שגרירות, את זה כאמור נראה, זה יכול לקחת כמה חודשים, אבל זה בהחלט יכול לפתוח פתח למדינות נוספות, מי יודע, סודן, הרפובליקה המרכז אפריקאית, יש עוד מספר מדינות באזור שגם הן מעורבות בכל הקמפיין הזה נגד הג'יהאד האיסלאמי, שיש להם אינטרס משותף עם ישראל. זה עשוי להגיע לצפון אפריקה, אנחנו רואים פתאום שר יהודי בממשלת טוניסיה. אכן, אכן יש מדינות, נזכיר אולי את מאוריטניה, הרי היה לנו... נואקשוט, בועז ביסמוט היה שגרירנו הנכבד שם. היה לנו שגריר שם. הם גם כן מעורבים באותו קמפיין נגד הג'יהאד האיסלאמי, שזולג גם אליהם. אולי זאת המדינה הבאה? רינה, תודה רבה. גילי כהן, תודה רבה. יחסים, אולי בעתיד, יחסים דיפלומטיים עם צ'אד. אנחנו לסיפור שהראה לפנות בוקר, נהג שנלכד ברכבו במעבר תת-קרקעי שהוצף בגלל גשם, גשם אז בחיפה, חולץ בידי כבאי נועז ששחה להציל אותו. איפה? באותו מקום שבו לפני שנתיים נספה גבר שנלכד ברכבו, וכך נשמעה השיחה של אותו נהג מהלילה למשטרה. אני תקוע במנהרה של קריית חיים, חלוצי התעשייה. חלוצי התעשייה במנהרה? כן, במנהרה. המים עד לדלת, נכנסתי בטעות. במנהרה מאיזה כיוון, איזה כיוון? מכיוון חיפה, לכיוון המפרץ. יאללה חמוד, אני תובע פה. יאללה חמודה, אבל בסוף הוא ניצל בזכות הקבאי ששחה עד אליו ממש כדי להציל אותו. הנה המפגש ביניהם הבוקר בבית החולים רמב״ם בחיפה. מה נשמע? מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אם לא אתה, אני לא הייתי עכשיו פה. אני מבין שאתה במנהרה הזאת לא עובר יותר, אתה עובר מהצד. כן, אני אשפך סף. אם לא אתה, תודה רבה שהצלת את חיי. כל הכבוד לך. שמח לראות לך שם חייך. מה? טוב שאתה באת בשחייה, ואחר כך הסירה, והרמת אותי מעל גובה המים, שאני לא אצבע. ואתה היית המלאך שלי במקרה הזה. שלום למלאך, לקבאי, למציל, אילון זינגר. שלום וברכה. נראה מרגש המפגש ביניכם, גם מבחינתך. כן, אתה יודע, יש בחיים אומרים על חבל דק, יש צלש או תלש, אז אנחנו היום כל הקבאים בארץ, לא רק אני, קיבלו צלש. לגמרי. בואו נחזור רגע לשעות של לפנות בוקר, אנחנו מדברים על איזו שעה בדיוק, מתי זה היה? בין 4:30 ל-25, לפי דעתי, משהו כמו שבר ענן, נתן באזור מפרץ חיפה כמות גשם שבאמת הרבה זמן לא ראיתי. כן. ואותה מנהרה שמדברים עליה, שלצערי לפני שנתיים נהרג בחור מאגד שטבע במקום. השנה מראה קצת יותר משמח. ואתה אלון מוזעק לשם, וכשאתה מוזעק לשם אתה יודע שמדובר באותה מנהרה באמת שבה נהרג הבן אדם לפני שנתיים? אתה מודע לזה כשאתה מגיע? כן, זו הייתה משמרת מקבילה, לא שלי. חבר'ה שבאמת נתנו את כל מה שהם יכולים, חבר'ה מיומנים, אבל אתה יודע, איבדנו שם בחור מבוגר, והשנה... המנהרה, איך אומרים, קיבלה כמויות גשם אדירים, ואנחנו צוות שנמצא, תחנה נמצאת משהו כמו 40-50 שניות מהמקום, צירוף מקרים למזלו של הבחור. קבלים קריאה, יוצאים למקום, גשם זלעפות, המנהרה מכוסה, הטרנזיט שלו, אני מאמין, גובה משהו כמו 2.5 מטר.
הוא התקשר עוד למשטרה, דיבר כמה מילים, ושהגענו, אתה יודע, אנחנו מתכננים, כאילו, עם איש צוות שלי, תכנון פעולה, מה עושים, איך עושים? ואז השוטר אומר לי, אדוני, הוא לא עונה יותר. זהו, ברגע שהוא אמר את המילה, הוא לא עונה יותר, אנחנו, אתה יודע, ישר מקבלים את הסוויץ', לא מסתכלים, גשם, לא גשם, הורדנו את הבגדים, התמגנתי, איש צוות שלי, דודו אליהו, הוא נשאר מאחורה כדי להעביר קשר לכוחות שבדרך, נכנסתי למים עם הזרם, שחייה, אירועית עד לבחור, יצרתי איתו מגע, ואתה יודע, הוא היה קשור עם החגורה, אז היה קשר לו גם לצאת, ואוחז אותו, מחבק אותו, ומחכה לסיוע של הצוות ילם שיגיע עם הסירה למשות אותם עם המים. בוא נשמע איך האירוע הזה מתואר מזווית הראייה של אריה קליין, הניצול שדי חב לך את חייו, יש לומר, הנה. ב-4:45 לפנות בוקר, בתוקף העבודה שלי בתור נהג, רציתי לעבור דרך המנהרה. לא היה שום שילוט עזרה שהמנהרה מוצפת. המים היו מאוד עמוקים, שהאוטו נרבה והמים התחילו לזרום מתחת לדלתות. לאט לאט התחלתי לצוף לגובה של מים שהגיעו לי עד לסנטר. אבל בא אדון הנכבד הזה שהציל את חיי, הקבאי שבא בשחייה עד אליי, בשחייה, גם הגוף שלו בטח היה קרח. מדהים. אלון, כשאתה מגיע לאריה, באיזה גובה כבר היו המים? הטרנזיט, אני לא יודע בדיוק מה הגובה שלה, רואים בתמונות, אני מאמין משהו כמו 2.40, 2.60. מזלו היה שהוא הצליח לצאת, החגורה הפריעה לו, עכשיו האוטו היה מלא מים, הוא הצליח לצאת, אתה יודע, פתח את הדלת, יצא החוצה ונעמד על המשקוף התחתון, ויצא החוצה, ראיתי אולי את הסנטר. כשהגעתי, עזרתי לו לחלץ את הרגליים החוצה, ושנינו עומדים מחובקים, כי איך אומרים, הגשם, המים המשיכו לעלות, הייתה בעיה במנהרה באותו רגע. לא הצליח לשאוב מה שנגיע מכמויות הגשם. ועמדנו שנינו מחובקים, אמרתי לו, אריה, הכל בסדר? אפשר לטפס לגג? הוא אומר לי, לא, זינגר, אין לי רגליים, אני לא מרגיש כלום. אמרתי לו, הכל בסדר, מחבק אותו, ומחכה לצוות החילוץ, שבמקביל עשה את כל הפעולות להיכנס עם סירה, כמו שצריך מוגנים. נכון. עלינו, הוצאנו אותו לטיפול מד"א בצד שני. זינגר, אני חייב לשאול אותך, מאמנים אתכם בכל מיני דברים, אבל אימוני שחייה, אתם עוברים שם במחבש? זה לא הרוטינה. תראה, אימוני שחייה אישית לא עוברים במחבש. יש יחידה מיוחדת בכל תחנה, בכל מחוז, שהם אנשים מוכשרים בתחום של חילוץ ממים. לא משנה באיזה מתאר. אני ספציפי, התחביב שלי זה ים, אני כל יום בים, אז אתה יודע, הייתי גם אחר כך הלכתי לרוץ בים, אז זה יצא שטבלתי בבוקר בים, במים קצת שונים. סחטן עליך. תגיד, מי השם הסיפור הזה? כי העירייה טוענת שהחיישנים שלה עבדו כמו שצריך, ולכן בעצם ניתנה התראה. אין ניקוז מהמנהרה הזאת, הניקוז לא אמור לעבוד כמו שצריך, פינוי? לא, יש ניקוז. אני מכיר את המנהרה עוד, איך אומרים, מפעמים קודמות. יש בעיה אחרת, לפי דעתי. היא לא הצליחה לנקז, ירדה כמות גדולה כזאת של גשם, שיש למטה פילטרים עם מסננים ורשתות, כנראה נסתם, וברגע שנכנסים כמויות אדירות כאלה של מים, והמשאבה לא מצליחה לשאוב, אז תשאל גם את אריה, הדקות האלה הוא יושב באוטו, הוא מתקשר למשטרה, וכל שנייה האוטו עולה, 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 עולה. אני מאמין שאם לא היינו מגיעים עוד משהו כמו כמה בן אדם יכול להחזיק בלי אוויר. עוד 30-40 שניות, זה כבר היה קטע של החייאה וקטע שהרבה יותר מסובך. אני שמח שלא הגענו אליו. וואו, יצאת צדיק, אלון. צדיק? אני רוצה לשבח פה את כל הקבעים ואת כל מי שעבד שם בלי יוצא מן הכלל. איך אומרים, אנחנו צוות, ועם כל הכבוד לאלון זינגר, הצוות הוא הדרך. תודה רבה, השר אלון זינגר, כבאות חיפה שהציל הלילה חיים ואפילו עוד לא ישן. תודה רבה. תודה. כבאי גיבור. ביום רביעי האחרון נראתה נוגה יצחק, בת 34 מתל אביב, בדרכה לעבודה בחברת הקייטרינג שבה היא עובדת, ומאז נעלמו עקבותיה. לעבודה היא לא הגיעה. במשפחה, במשטרה שמחפשת אחריה, מדברים על חשש לשלומה. אנחנו רוצים לומר שלום לאביה של נוגה, לרון יצחק. ערב טוב, דוביק, מה שלומך? תודה. רון, מתי היה הקשר האחרון שלך עם נוגה? הקשר האחרון שלי עם נוגה היה ביום רביעי בבוקר, מוקדם. היא שלחה לי אס-אמס כמו כמעט בכל בוקר. שלום, אבא שלי גיבור, מה שלומך? מקווה שיהיה לך יום טוב ומוצלח, אוהבת אותך מאוד, ומלא סימני לבבות. בהמשך, אני החזרתי לתגובה
יחסית מהירה, גם כמו בכל בוקר. היי נוגי מתוקה שלי, אהובה, שיהיה לך יום מקסים וקל. כלומר, לא משהו לא שגרתי בהתכתבות ביניכם. לא, זאת התכתבות על שגרה יומיומית בינינו. יש קשר מאוד חזק ואמיץ בינינו, ואנחנו אוהבים אחד את השנייה. אבא ובת, אהבה חזקה. והיא הייתה אמורה להגיע לעבודה ביום רביעי? נכון. לקראת הצהריים, נכון? נכון, היא הייתה אמורה להגיע בסביבות השעה 11. והיא לא הגיעה בשעה היהודה, היא לא הגיעה בכלל לעבודה באותו יום. בבוקר היא נפרדה מהחבר שלה, כל אחד פנה לדרכו, היא לכיוון העבודה והוא לעיסוקיו. וזה היה בסביבות השעה 8 לערך, והיא לא הגיעה לעבודה בסביבות 11. היא הייתה בקשר וואטסאפ עם חברים בהמשך אותו יום. כן, היא הייתה בקשר של וואטסאפ במהלך יום חמישי, עד למעשה, לפי מה שהמשטרה אומרת, וגם לפי מה שעדויות של ידידים, חברים, עד השעות הקטנות של הלילה של בין חמישי לשישי. בין רביעי לחמישי. של בין רביעי לחמישי, סליחה. ומה נאמר בהתכתבויות האלה? מה נכתב, אתה יודע? האמת שהמשטרה לא גילתה בפניי, אבל זה היה התכתבויות בינה לבין חברים וידידים. שהמשטרה הקנה. זו לא פעם ראשונה שנוגה נעלמת. נכון, כבר הייתה העלמות בעבר. סליחה, דובי, כן, אני איתך. זאת לא פעם ראשונה, אבל נוגה היא לא ילדה, היא אישה בוגרת וגם נבונה, והגיל שלה הוא גיל 34. דרך אגב, יום ההולדת שלה היה ביום שישי האחרון. היא בת 34, ואי אפשר לפקח על מה שעושה בת 34 ביום-יום שלה, אבל ההיעדרות הכי ארוכה שלה זה היה לילה פה או לילה שם, אצל חברה או חבר. ואתה חושש לחייה? בוודאי. לא לשמוע מהבת במשך מספר ימים, ולא לקבל שום אות, לא של פלאפון, ולא של איזשהו סימן, זה מאוד מדאיג וזה ידאיג כל הורה. בוא נקווה שמי שרואה את התמונות מזהה, ראה, נתקל, יודע משהו, ייצור קשר עם תחנת המשטרה. רון יצחק, אבא של נוגה, שיהיו בשורות טובות, תודה רבה לך. תודה רון. אני מאוד מודה לך דוביק, ושיהיה ערב טוב ושמועות טובות, אמן. הלוואי. נכנסים עכשיו להפסקה קצרה, ואחרי ההופעתו של זמר ההיפ-הופ הערבי-ישראלי תאמר נפר במכללת תל חי, בוטלה במפתיע. מיד רעיון עם הזמר, איך זה קשור לחוק הנאמנות בתרבות, נשאל. וגם הכנות לאירוויזיון 2019 בתל אביב בסיאן. בינתיים נועם דדון, בן ה-13, מייצג אותנו באירוויזיון הילדים. זה קורה כעת, שם מחכים במתח לדוז פועה. הפסקה קצרה, פועה חוזרת. שהיא אחלה בן אדם. אני עוד דקה רוצחת אותך. זה הקובעת. אני כאן קובעת. בואו לאכול איתי. תוכנית אוכל אחר. שלישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. הנה בבקשה. מרכך. מרכך. קטשופ. קטשופ. מה זה גוטמן? אקווריום חדש? כן, זה הדג של מיה, פיליפ. הלו, פיליפ. תגיד, הוא דג של מים מתוקים או מים רותחים? טוב, זה לא לעניין. הנה, ראית את השקית, הכל בסדר? ביי. ביי, נשמה, אני אבוא לביקורת חוזרת באיזה יום כשתהיה בעבודה. אל תדאג. פיליפ. דם. אריזות זורקים לפח הכתום. תמיר. פשוט אין לנו מים לבזבז. הרבה אנשים שואלים אותי, דני, באמת, איך זה יכול להיות? הרי יש לנו התפלה. נכון, יש לנו התפלה. אבל יש גם התחממות גלובלית. תראו, בקצה השני של כדור הארץ, בקייפ טאון שבדרום אפריקה,
אחרי 3 שנות בצורת בלבד, פשוט הגבילו לתושבים את המים בברזים. בניגוד לקייפטאון, בישראל נבנו ב10 השנים האחרונות 5 מתקני התפלה. נכון, מים בברזים יש לנו. בזכות מתקני התפלה. אבל ההתפלה לא מספיקה. היא רק חלק מפתרון הבעיה. בואו נזכור, להתפלה יש מחיר כלכלי וסביבתי. אז כדי שהירוק מסביבנו יישאר ירוק ולא יהפך לחום וצהוב, וגם כדי להציל את הנחלים ואת המאגרים הטבעיים, צריך לחסוך במים בכל דרך אפשרית. כי תמיד אין לנו מים לבזבז. החיים זזים במהירות. כדי לעמוד בקצב, שני ההורים צריכים לעבוד יותר. אבל מפני שהילדים שלכם יוצאים לחופשה בחנוכה ואתם לא, זה נעשה טיפה בעייתי. השנה גם החגים משתדרגים, והילדים שלכם יוכלו להישאר במסגרות עוד 10 ימים. בית הספר של החגים, 5 ימים בחנוכה ו5 ימים לפני פסח. כשהקטנים שלכם נשארים בבתי הספר ובגנים, הם נהנים מתוכנית חינוכית איכותית ומעשירה. הכל מסובסד ואתם יכולים להיות רגועים. ההרשמה בעיצומה. פרטים באתר משרד החינוך. ערב ערב חזרה למשרד ראש הממשלה, שם הסתיימה לפני זמן קצר פגישת ראש הממשלה עם אידריס דבי, נשיא הרפובליקה של צ'אד, מדינה מוסלמית מרכז אפריקאית. עמיחי שטיין מחוץ למשרד ראש הממשלה, סיכום שלך של ההיסטוריה שקרתה היום. נכון, כמו שאמרת, באמת האמת, מדובר באירוע היסטורי, ביקור ראשון של נשיא של צ'אד בישראל. מזה 40 שנה לא היו יחסים בין המדינות, פגישה ראשונה עם ראש הממשלה, ובעצם שתי כותרות ממסיבת העיתונאים, זה לא מסיבת העיתונאים, יותר נכון, הצהרות של שני המנהיגים שהיו לפני זמן קצר. ראש הממשלה נתניהו בעצם מתייחס יותר לקשרים עם מדינות ערב, ואומר ומצהיר, בהמשך אגב לפרסומים של כתבנו גילי כהן, שיהיו עוד ביקורים קרובים במדינות ערביות. מדבר כמובן על חשיבות היחסים עם צ'אד, שעכשיו הופכים להיות פומביים, אבל מעבר לזה, הכותרת המרכזית דווקא עם היחסים מול מדינות ערביות נוספות בהמשך לאומן. ומבחינת נשיא צ'אד, הכותרת היא העובדה שהוא אומר, יהיו יחסים דיפלומטיים בהמשך עם ישראל, זה אופציה שנמצאת, אבל אי אפשר לנתק את הנושא הזה ואת מה שנקרא היחסים עם הפלסטינים. בואו נשמע דברים שאמר מוקדם יותר כאמור בהצהרות ראש הממשלה נתניהו. Now I'm going to drop a big hint. I hope to come to the center of Africa and there will be more such visits in Arab countries very soon. עמיחי, תודה רבה. אולי יחסים דיפלומטיים בהמשך, גם אליבא דנשיא צ'אד. תודה רבה. יעבור או לא יעבור מחר חוק הנאמנות בתרבות במליאת הכנסת. המחאות נמשכות. בינתיים ההצעה שעומדת לעלות מחר להצבעה במליאה בקריאה שנייה ושלישית, היא מתקשה להשיג את הרוב, רוב ה-61 של הקואליציה הצרה. בני בגין לא יתמוך, לזריה אמרה שתתקשה, וליברמן ממש לא מתכוון לעשות לשרת התרבות מירי רגב את החיים קלים. רגב בינתיים בלחץ, הנה. אנחנו נעביר את החוק הזה גם בלי רחל עזריה, שבאמת זה מבייש, וגם בלי בגין, שגם הוא מבייש. אני קוראת לליברמן, אני יודעת שאתה לא יכול להצביע יחד עם אחמד טיבי נגד החוק. לא יכול להיות שמצד אחד אתה, ליברמן, קורא לעונש מוות למחבלים, אבל מצד שני אתה תצביע יחד עם אחמד טיבי להעביר כספים להדרת מחבלים. ואם לא נביא את זה מחר בערב למליאה, זה ניצחון של הקרן החדשה, זה ניצחון של אחמד טיבי, וזה ניצחון של כל אותם מחבלים שימשיכו לקבל ההדרה באמצעות כספים שאנחנו, המדינה, נעביר להם. ליברמן אולי לא יצביע עם אחמד טיבי, אבל לא ברור אם הוא יצביע עם מירי רגב. ובתוך כך הופעתו של זמר ההיפ-הופ הערבי ישראלי תמר נפר במכללת תל חי בוטלה במפתיע. אנחנו אומרים שלום לתמר נפר. שלום. תכלס, אתה מתחיל להרגיש את חוק הנאמנות בתרבות, בלי קשר לשאלה אם הוא עבר או לא עבר בקריאה שנייה ושלישית בכנסת. אני, לינה מחול, יוסף אספור ועוד אפשר להמשיך דראפ ניימינג, כן. אז בוא רגע נחזור באמת למכללת תל חי. מתי הוזמנת לשם? מתי התחילו להגיד לך שמשנים את התוכניות?
א', כל הדיבור הוא עם, עם המנהל, עם הבוקינג אייג'נט, לא, לא, לא ישירות איתי. הם פנו אליו לפני חודשיים, סגרו את החוזה חודש וחצי, לפני חודש וחצי, ועד יום שלישי שעבר הם עדיין אפילו ביקשו שנפרסם וידאו על ההופעה, וביום רביעי באה הודעה שבה מבקשת, אולי תמר לא יהיה פוליטי, אולי אנחנו לא רוצים בעיות, אולי זה פשוט שמענו שהיה את העניין עם, עם שרת התרבות ואנחנו לא רוצים בעיות. הם אמרו את זה, שיבוא ישיר וזהו. כן, כן, הם אמרו את זה למנהל. זה היה ביום רביעי, אני מנסה לדייק. והיית מוכן להתגמש? נכים, אבל זה הטווח. הנמוש פוליטי, כן, יש את השיר שלך. לא, אפשר להבדיל. טוב, נו. אני לא מפריד בין המסר החברתי לאומנות שלי לשירי אהבה. זה one package. זה היה ביום רביעי, ויום, יומיים אחרים, אני לא טועה, שזה שבוע, פחות משבוע מלפני ההופעה, בום, מבטלים אותי, כי הם החליטו להחליף קונספט אומנותי, משהו כזה. ואתה אמרת להם, אתם נכנעים פוליטיים, נכון? אתם מיישרים קו עם השרה, ומה הם אמרו? אנחנו לא אמרנו, המנהל שלי המשיך איתם, ומשם זה יצא לתקשורת. והנה, עכשיו אני מדבר, ואני מוכן להגיד את זה, שזה סלף-פוליסינג לכל דבר. אבל זו נקודת הסטודנטים, הרי סטודנטים צריכים להיות מרדנים, נכון? זה לא הנהלת המכללה או הנהלת אוניברסיטה, ודווקא הסטודנטים, אתה אומר, הם עשו סלף-פוליסינג? אבל היום, אם משקף את זה למצב של היום, מהשמאל עד הימין, mostly, אתה יודע, אין אופוזיציה, מיישרים קו. כשזה נוגע לנרטיב הפלסטיני, כולם מיישרים קו כמעט. אין, זה לא מלחמה, נגיד, על זכויות להט"בים, שיש לך מינוס ופלוס. זה לא על זכויות נשים שזה מינוס ופלוס. כשזה נוגע לזכויות של הפלסטינים, כמעט שמאל וימין. כולם נגד. מחרחרים בעניין הזה. אין אופוזיציה בעניין הזה. עכשיו, אתה ומירי רגב הולכים ככה הרבה זמן ביחד. היא החרימה את טקס אופיר שבו, או יצאה, כשאתה התחלת לשיר את השיר של מחמוד דרוויש, או שיר שמצטט משפטים עם מחמוד דרוויש, והיא אמרה לך, ואני רוצה לצטט לך, ואתה תגיד איך אתה מתמודד עם הטענה הזאת. היא אומרת שאתה, תאמר, בוחר בכל הזדמנות ומעל כל במה אפשרית לצאת כנגד הרעיון של מדינת ישראל וקיומה כמדינת העם היהודי. כך היא אמרה. האם אתה מודה באשמה? בוחר מה? כך היא אומרת. אתה בוחר בכל הזדמנות, מעל כל במה, לצאת נגד הרעיון של מדינת ישראל וקיומה כמדינת העם היהודי. האם אתה מודה באשמה? תקשיב, אני אומן פלסטיני שהסבא שלו גורש מהאדמה שלו, והתפקיד שלי זה לבוא ולדבר את האמת ולהגיד את כל הדברים שאנחנו עברנו ועדיין עוברים. מהריסות הבתים שהתקיימו בלוד רק לפני כמה ימים עד הבית שלי לקח מסבא, זה התפקיד שלי. לבוא ולהגיד את מה שהשקר התקשורתי הישראלי מנסה והנרטיב שכל הזמן מנסה לעשות. אם מישהו בוחר לחרחר בכל הזדמנות, זה כל הממשלה הקיימת היום. ואם מישהו בוחר להסתכל לצד השני, זה כמעט כל האם אתה יוצא כנגד הרעיון של מדינת ישראל? כי אם אתה יוצא נגד הרעיון של מדינת ישראל, אולי מדינת ישראל לא צריכה לממן את הפרויקטים שלך. אתה יודע, היא מימנה את הסרט, את ג'אנקשן 48, שכיכבת בו. אולי אם אתה נגד מדינת ישראל וקיומה כמדינת העם היהודי, אז אתה צריך לחפש מקורות מימון אחרים. אם אתם מחפשים, א', אני פלסטיני ואני לא מגדיר את עצמי כחלק מהם, ישראל זה מדינת יהודים, ועם חוק הנאמנות וחוק החוקים שהולכים לעבור, השפה שלנו אפילו בסיכום פה, אז אי אפשר לבוא ולדרוש מאיתנו להיות לויאל למדינה שגוזלת מאיתנו אדמות כל הזמן. אז כן יש לנו את הדעה שלנו, כן אנחנו רוצים לשמור על הזהות הפלסטינית שלנו ועל הנרטיב הפלסטיני שלנו. השאלה היא אחרת, קח את השאלה. אני מדבר על הכסף, בוא נדבר על... בדיוק הכסף, האם מדינת ישראל צריכה לממן לך את הפרויקטים שלך, האם זה מה שאתה, זו עמדתך? בוא תבדוק לי בארנונה, בוא תבדוק לי במיסים, אני לא משלם לא ל-X ולא ל-Y. מי שלוקח לי את הכסף הזה זה המדינה הזאת. אני מכניס למדינה הזאת, אם רציתי או לא, כל שנה סכומים של כסף בגלל שאני עובד, ואני חלק בלתי נפרד מהמעגל הזה. אני לא רואה סתם למשל, אם ניקח את הדג נחש, שיש להם סתם שיר שנקרא קוסמה מקמנייק, כן? שזה על המשטרה שלא נותנת להם לעשן, או בכלל. אני לא רואה שהם באים ואומרים להם, אתם לא תקבלו יותר שירותים של משטרה.
זכותי ואני לגיטימי להגיד את זה. אבל כשערבי אומר את זה, זה שונה. פתאום אומרים האם כן לקחת כסף או לא. אם יהודי אומר את זה, אז פתאום רואים אותו באיזה פוסטר, באיזה ידיעות אחרונות, okay. עם סלוטייפ על הפה ומנסים להשתיק את הקול היהודי. אמן, זה הכסף שלי, זו המדינה שלי, זה האדמה שלי, זה הזכויות שלי וזו האמונות שלי. נקודה, אין מה להתווכח על זה. תודה רבה, לא יופיע במכללת תל חי, ככה החליטו שם, תודה לך. עוד לא נגמר הזמן, בוא אנחנו נלחמים, בוא. בהצלחה. Let's give it time. תודה, ביי. אז זאת תגובת מכללת תל חי, ברגע שהובן כי הופעתו של האומן תאמר נפאר תהפוך את האירוע לאירוע פוליטי שעלול להיות תוסס ולייצר תגובות של התנגדות בקמפוס, החליטה אגודת הסטודנטים לבטל את הופעתו ובמקומו להזמין להקה אחרת מן החברה הערבית. בלק פריידי, יום שישי השחור האחרון היה השחור מתמיד. התמונות הללו לא צולמו, לא בארצות הברית, לא בקנדה, אלא כאן אצלנו, בין היתר בסניף נייקי בקניון בחולון. אימאלה, תראה. קשר למשטרה. באו לקנות, יצאו חבולים. זו לא המומה היחידה שפרצה בעקבות מחירי הקסח. גם בסניף זרה בקניון מלחה בירושלים נרשם אירוע די חריג. שלום לאלון תורן, מנכ"ל קניוני עזריאלי. שומע? ארנון? שומע מצוין, ערב טוב. עכשיו גם אני שומע אותך. תגיד, עד כמה הופתעת, או שבעצם היה לך ברור שברגע שישראלים פוגשים מחירי רצפה, אז גם דברים טובים יכולים לצאת שם? קודם כל כן הופתעתי, כי העוצמות היו כאלה שלא ציפינו להם. אנחנו בסך הכל כבר מורגלים בימי מחירות, אבל ימים כאלה, כמו שאנחנו יודעים, בחודש נובמבר הנוכחי, ובעיקר ביום שישי השחור, לא ראינו כבר הרבה זמן. ספרנו פי שלושה מבקרים מאשר בשנה שעברה בימים המקבילים. וגם פי שלושה פי דיון? וזה באמת, באמת לא רגיל. וגם פי שלושה פי דיון מלבד פי שלושה מבקרים? כן, זה בערך קורלטיבי. אנשים שהגיעו בימים האלה הם באו במטרה לקנות, זה לא ימים שאנשים באים רק לבלות או להסתובב, והמבצעים היו באמת יוצאי דופן, כך שאנשים, כפי שראינו רק עכשיו, נלחמו על המוצרים, וכנראה שבישראל, כמו בישראל, תמיד זה יותר חזק מאשר בעולם כולו, שאומנם לא המציאו פה את הבלק פריידי, אבל אנחנו לוקחים את זה למקומות טובים. אני מבין, זה הגיע לכך שאתה היית צריך לפתוח את חניוני מלחה לרווחה, לא לגבות כסף, העיקר שילכו הביתה ויעזבו אותך? זה מה שהיה שם? תראה, היו פקקים משמעותיים גם בכניסות וגם ביציאות, בכל הקניונים שלנו אגב, לא רק בירושלים. ירושלים הוא קניון גדול וחזק במיוחד, אבל אותה תופעה הייתה בתל אביב ובאיילון ובעוד מקומות. בסך הכל היה צריך להפעיל קצת יותר כוחות כדי להשליט את הסדר וכדי לייצר לאנשים נוחות בכניסות ביציאות, אבל לרוב זה עבר בשלום. הקטטות האלה עושות לך חשק לעוד בלק פריידי, או שאתה תשמח אם העניין הזה ככה יידחה לפעם בשנתיים? לא, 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 אני אומר, אנחנו מחכים ליום שני הקרוב, יום שגם שני. הוא יהיה יום מאוד מאוד חזק בעולם כולו, ואנחנו באמת מייחלים להרבה ימים כאלה, כי אתה יודע, הרי אנחנו נמצאים שם כדי לשרת את הקהל, וכך גם העסקים, ובסוף אנחנו נהנים מימים כאלה מאוד, ואני אומר, כולם נהנים, כי הקהל בעיקר זכה לקנות במחירים מאוד מאוד מפתיעים, וזה לא סתם שאנשים באו והתנפלו. או שלחליפין, תורידו את מתח הרווחים, תיתנו קצת הקלה במחירי הסחירות לעסקים, וכך יהיה לנו בלק פריידי כל יום שישי, או כל יום, ואנשים פשוט יבואו פי שלושה, רק בימים כתיקונם, ולא יצטרכו להרביץ אחד לשני במאבק על הפריט ועל התור בקופה. הרעיון מעניין, אבל לא מתקבל. למה בעצם?
למה בעצם? אם אנחנו רואים שהעסקים מסוגלים לשרוד גם במתח רווחים יותר נמוך, מורידים מחירים, כל מי שעבר קורס מבוא א' בכלכלה יודע שכשהמחיר יורד, הביקוש גדל, עקומת ביקוש, למה לא לעשות את זה? בסופו של יום הרשתות כמעט כל השנה מציעות הצעות ערך מאוד מאוד גבוהות ללקוחות. ההתמודדות אגב היא לא פשוטה, אתה יודע, אנחנו מסתכלים עכשיו רק על החגיגות, אבל לא תמיד כולם כל כך חוגגים כמו בימים האלה. ובסוף, אתה יודע, יש גם עונה ויש סופי עונה וכו' וכו'. וצריך לכלכל את צעדנו כולנו, ולא הכל בדמי הסחירות. דמי הסחירות הם רק רכיב קטן מאוד מאוד בסל העלויות של העסקים. אבל אני חושב שהדוחות שהחברות מפרסמות הם דוחות לא רעים לחלוטין, וכנראה שעם ישראל ימשיך לקנות וכך הכל בסדר. שמע, אם מלחמות אחים, אז באמת רק על התור בקופה, ארנון טורן, מנכ"ל רשת קניוני עזריאלי, תודה רבה לך. תודה לך. אנחנו עוברים על המעבר חד. בני משפחתו של החייל רון קוקיה שנרצח לפני שנה בדיוק, שחיכה לטרנד בערד, הגישו תלונה ללשכת עורכי הדין נגד סניגורו של הנאשם ברצח, הסניגור עורך הדין נאסר מוסטפא, בעקבות הדיון האחרון שהיה במשפט הזה. איתנו בועז קוקיה, אביו של רון, שמצטרף אלינו, רון זל. שלום בועז. שלום, ערב טוב. מה קרה שם בדיון האחרון בבית המשפט? הדיון האחרון היה אמור להיות עד תביעה האחרון במשך כשעה ובדלתיים סגורות, ואחר כך היה אמור להתחיל פרשיית הגנה כשהעד היחידי היה אמור להיות הרוצח עצמו. זה דבר שתואם כבר לפני כמה וכמה שבועות. כולם התכוננו, השופטים הגיעו, הנאשם הגיע, המשפחה ותומכים שלנו הגיעו. ומה שקרה שהסנגור החליט בשמו, בשם המרשו, הרוצח, לבטל את העדות, וזה דבר נוסף שכבר קורה כמה וכמה מופעים שהוא ביטל ברגע האחרון. כלומר, קודם כל הטרטור שלכם, אתה אומר, משיכת הזמן, כן, פרק כן. הזמן הרב, שנה בעצם, שהמשפט כן. הזה לוקח. מציינים בפניי שבמשפטי רצח בדרך כלל לוקחים שנה וחצי, שנתיים, אבל מתוך 11 חודש שהמשפט הזה מתנהל, 6 חודשים לא קרה כלום, בגלל הסנגור שהיה מבטל דיונים יום לפני כן. היה דיונים אחרים שהוא היה מאחר בחצי שעה, הוא ננזף על ידי בית המשפט כמה פעמים. אוקיי, ואז מגיע הדיון האחרון והוא זורק לכם מילים קשות, כללות אפילו בפתח הדיון? בדרכו החוצה מהאולם, כשאנחנו יושבים בפנים וגם השופטים יושבים בפנים, הוא התפרץ לפתע וצעק כללות מאוד גסות. יכול להיות שמישהו מהמשפחה שלי סינן לו משהו בשקט, יכול להיות, אבל הוא פשוט בצעקות רמות התחיל לצעוק. אני לא יכולתי לתפק וצעקתי עליו חזרה, בלי לקלל כמובן, שהוא מבזה את בית המשפט גם היום וגם במקרים הקודמים של שרפת הזמן, בזבוז משאב יקר וזמנו יקר של בית המשפט, שלא נדבר על משפחה וחברים של משפחת הקורבן, הנרצח, רון, הבן שלנו. ופשוט סניגורים של רוצחים, ובייחוד רוצחים מתחת סעיף טרור, בסיבת טרור, צריכים לדעת להתנהג יותר בצנעה ולכבד יותר את בית המשפט. והעורך דין הזה, עצם זה, זכותו החוקית להתנדב עבור שכר טרחה שמן, לקחת את התיק הזה, כשהיה עורך דין אחר בתחילת הדרך, פנו אליו לטפל ושמע על המקרה, שמדובר ברוצח טרור, שפל, שהודה כבר, וכל הראיות מצביעות על זה שהוא אכן רצח, היה שפשוט לקח את התיק ואחרי 24 שעות התנער ממנו. והעורך דין הזה, נאסר מוסטפא, החליט לקחת את התיק, זכותו, אבל אני הייתי מעדיף שאחד סניגורים לא יקחו תיקים של רוצחים על סעיף לאומני וטרור, ויתנו לבית המשפט לקבוע סניגור מהסניגוריה הציבורית. זו התגובה שלו, אני רוצה להקריא לך ואולי לבקש את ההתייחסות שלך. תגובתו בדיון האחרון של עורך דין נאסר, בדיון האחרון היה ניסיון לאלימות פיזית ממש מצד בני משפחת המנוח. בתגובה, מתוך סערת רגשות, הפניתי בחזרה את הקללה שהוטחה בי ובאימי המנוחה כלפיו. אני מצר שלא הצלחתי להכיל את הקללות והגידופים. אני חושש לחיי בעקבות פרסומים שקריים ומסולפים ואיומים והסתה לאלימות כלפיי שבאו בעקבותיהם ברשתות החברתיות. טוב, הוא נהיה קורבן, אני מתרשם מהתגובה כן, שלו. כן, אף אחד לא איים עליו ואף אחד לא נקט נגדו בשום אלימות.
ויכול להיות שמישהו סינן לבוא משהו והוא התפרץ, כמו שהוא התפרץ בתחילת המשפט לפני כמה חודשים, כשפניתי אליו ודיברתי איתו על זה שלא ימסמס את המשפט כמו שחששתי, ויגרום להתארכות ולעינוי דין. אני חייב לשאול אותך, אולי בשורה התחתונה טוב שהמחבל לא מעיד ונחסך ממך את מה הבן אדם הזה חושב על כל מיני עניינים? משפטית זה טוב, משום שאין לו מה להגיד. מצד שני, יכול להביע חרטה. היה יכול להביע חרטה כמו שבחדרי החקירות הוא הודע והביע חרטה, אלא כשהתחיל המשפט, כנראה בהנחיית הסנגור שלו הוא כפר באשמה. אז בהחלט, וגם ונחסך לנו הדיון הארוך שהיה באותו יום, וכנראה היה נקבע דיון מוסף, אז לפחות חסכנו מופע אחד. אבל הסנגור תמיד יוכל לבטל עוד דיונים בעתיד, בהמתלה ולאחר, ואני מצפה מבית המשפט שעמיתו במקום. אני שמעתי על משפטים שלא של רצח, כשסנגור מאחר, או עושה כל מיני משחקים, קונסים אותו, ומעמדים אותו ממקומו, ובית המשפט עושה את מלאכתו נאמנה. אבל יש נועלים ויש כללים. בועז קוקי, אבא של רון, זכרו לברכה, תודה רבה לך שבאתנו. תודה רבה, ערב טוב. לפני דקות אחדות עלה הבמה במינסק, בלרוס, הנציג הישראלי לאירוויזיון ג'וניור, נועם דדון, בן 13, ששר את השיר ילדים כאלה. הנה. שני נחשוני, שלום. שלום. ממש ברגעים אלה, המתח בסיון, נכון? אירוויזיון ג'וניור. אירוויזיון ג'וניור יצא לדרך עם נועם דדון שלנו, ואנחנו כולנו נורא נורא מתרגשים. צריך להגיד שבניגוד לאירוויזיון של הגדולים, אז באירוויזיון הזה המדינה יכולה להצביע לעצמה. אז קחו לכם את המושכות לידיים והצביעו לנועם דדון, ואולי השנה אנחנו נביא את הדאבל ויהיה לנו שתי זכיות באירוויזיון. חד משמעית, כולנו עם נועם. בוא נדבר על ליאור סושארט, שגם שיחק אותה בסוף השבוע הזה, נכון? נכון. הגיעה למסיבת יום ההולדת של ג'יילו? אז זאת לא הייתה בדיוק מסיבת יום הולדת, זה היה איזה דינר פארטי, עושים את זה מסתבר די הרבה בהוליווד, ומאוד אוהבים להזמין אנשים כמו ליאור סושארט שישעשע את אורחי המסיבה, וזה בדיוק מה שהוא עשה. הוא הצליח ככה לשעשע וגם קצת לשבש את האורחים. בואו ניתן דוגמה מה הוא עשה, והנה תראה מה הוא עשה לאלכס רודריגס, איירוד, זה הבן זוג של ג'ניפר לופז, עם איזה טריק משעשע שכזה. I made something here to say to Jennifer. It's a little weird. Can you see it? It's very nice. Yes. It's very nice. It's a nice message. Don't say the message. It's a very nice message. Ready? Yes. Try. Go. It's weird. Go. I yummy you. What was I? I yummy you. I'm sorry. I yummy you. What was I? I yummy you. Okay, right, this is better. You got it? You got it? Yep. You ready? Yeah. Mix, everything is mixed. Go! Double E-R. Or you'll be alone. What? Or you'll be alone. אני לא הבנתי, הוא הוציא את החבר של הטמבל מול כולם, זה מה שהוא הצליח לעשות שם? משהו כזה, אבל גם עליה הוא הצליח לעבוד, והאמת שזה גם עבד בצורה כל כך יפה, שאחר כך היא גם קינתה אותו באמת המנטליסט הטוב ביותר בעולם, וכתבה בפוסט באינסטגרם, אם אתם לא מכירים אותו, אז הגיע הזמן שתכירו, והוא באמת עבר ככה בין, כבר הספיק לעבור בעבר בין כל מיני תוכניות ריאליטי, וגם אצל קים וקניה, אז בואו נראה את הקטע שבו הוא עובד על ג'ניפר לופז עצמו. Okay. No, watch. Everybody touch all of you, right? Mm-hmm. Yes. All right, everybody look here. What? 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 שהוא הכין אותם, והיא אמרה את האפוור תוך כדי, נכון? כן, הנה, זה הצליח לעבוד עליה, אבל זה היופי, כי ליאור סושארט אף פעם לא אומר שהוא באמת יש לו איזה כוחות על, הוא אומר שהוא קצת יודע להפעיל אנשים, והוא יודע מה לעשות, ולפעמים זה טריקים כאלה, ולפעמים זה טריקים שבאמת לשתול לך איזושהי מחשבה בראש, ואיכשהו הוא מצליח באמת לתעתע בכולם, יצר לעצמו שם בארצות הברית, ומאוד מאוד אוהבים אותו. לא רק המנטליסט הטוב בעולם, גם החגוראי הטוב בעולם, זה שאומר לנו לחגור את חגורות הבטיחות, נכון? מי שהיה לאחרונה בטיסה של חברת תעופה מסוימת, בהחלט נתקל בו גם בסרטון ההדרכה הזה.
שני נחשונית, תודה רבה. תודה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. תחזית בחסות OPN, מכשיר שמיעה שמתקשר עם הסביבה שלכם, פועל בטכנולוגיה מתקדמת, מדאטון עדים. OPN, מכשיר שמיעה שמתקשר עם הסביבה שלכם, פועל בטכנולוגיה מתקדמת, מדאטון עדים. אני אומר אשתי, יש לי אורחים בבית. חגגו לנו, פשוט חגגו לנו. אתה יודע שהמערכת לא תעזור, ובסופו של דבר גם לא תמנע. איך הפך הביטחון האישי שלנו? כאן יריתי בו. להבקר. אתה שומר על החיים שלך, זהו זה. בלי חוקים, השבוע, בחדשות הערב. כאן 11. התוכנית בחסות. פלס מודיעין, דיור מוגן, הבנוי בסטנדרטים של קבוצת עזריאלי. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים מרקך. מרקך. קטשופ. קטשופ. מה זה גוטמן? אקווריום חדש? כן, זה הדג של מיה, פיליפ. למה פיליפ? קיצור של פילה? צוחקים. אריזות זורקים לפח הכתום. תמיר. תתגבר, תתגבר, כך אומר לי הכל, להיפגע וליפול, כל אחד יכול. לכולנו מותר להיות חלשים, רק לא לאטום אוזניים. בימים קשים, אפילו בימים קשים, אני הצטרפתי את עצמי של המדינה. מחר אני מת, ומחר זה קרוב מאוד. משתפים פעולה מחר אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. בלגן היה אתמול בארגנטינה, הנה. כך נראו רגעי אימה שבהם הותקף אוטובוס של קבוצת הכדורגל בוקה ג'וניורס שעשה דרכו לאצטדיון של היריבה הגדולה ריבר פלייט לקראת משחק הגומלין שהיה אמור להיות אתמול בגביע אלופות של דרום אמריקה, גביע ליברטדורס. שלום ליואב זהבי. שלום דובי. כן, אז פחד אצלם. פחד גדול, והחדשות האחרונות הן שבוקה ג'וניורס מבקשת שהמשחק הזה לא יארך גם הערב. הוא נדחה מאתמול, הערב בשעה 10. אחד השחקנים, הקפטן של בוקה ג'וניורס, פבלו פרז, נפצע בעין שלו בגלל זריקת האבנים, ולאחר מכן ריסוס של גז מדמיע. המשטרה ניסתה לרסס גז מדמיע כדי להרחיק משם את האוהדים של ריבר. וככל הנראה לא יהיה כשיר הערב. בדקות אלה ההנהלה של בוקה מכנסת מסיבת עיתונאים. וואו, וואו, תראה מה הולך שם. כן, תראה את הניפוץ של הזגוגיות.
כל זה בזמן שהשחקנים יושבים בפנים. יש כאן הרבה שאלות כמובן שמופנות למשטרה. מאיפה הזעם הזה? מה רובץ על החברים שם? זה מתחיל לפני הרבה מאוד שנים בעצם, כמו בכל עיר גדולה ובמדינה שיש לה פסיון, שיש לה תשוקה כל כך גדולה לכדורגל, גם בארגנטינה יש את זה. מיד נגיע לזה, אבל אני רוצה להשמיע לך מה אמר אתמול פבלו פרס, קפטן בוקה ג'וניורס, שנפצע בעין שלו. Que tengo irritado, que tengo unos puntitos donde el ojo está lastimado, que puede ser algún producto de alguna astilla de los vidrios que saltaron. ¿Podrías estar en condiciones? Pablo, ¿qué pensás? טוב, אז הוא כנראה לא ישחק היום, ולכן בוקה מבקשת לבטל את המשחק ולזכות בניצחון טכני, כלומר לזכות בגביע, זה מה שזה אומר בגדול. אבל אם נרד רגע לנסה לרדת לשורשי האלימות, אין לנו מספיק זמן לזה, צריך להבין שבארגנטינה כדורגל הוא ממש דרך חיים, זאת שוקה אמיתית, ויש הרבה מאוד קושי של הרשויות להתמודד עם הדבר הזה. דרך חיים היה מדובר פה בסכנת מוות. נכון, אבל צריך להגיד שמה שקרה אתמול פשוט העולם ראה, זה דברים שקורים בארגנטינה, נרצחו שם עשרות אוהדים ב-20 השנים האחרונות. רוטינה. כן, זו רוטינה, וזה בעיה לאומית. הרשויות בארגנטינה מגדירים את זה כבעיה לאומית. עכשיו, שים לב לזה, זו ילדה שהיא אוהדת של ריבר פלייט, זה וידאו שרץ ברשתות ביום האחרון. ואותה חימשו בעצם בנפצים ואבוקות, על מנת שהאוהדים של ריבר יוכלו להכניס אותה למגרש. זה הרי אסור להכניס את זה למגרש בטורנירים גדולים. אז אמרו, טוב, נשים את זה על ילדה, נכניס אותה פנימה, אף אחד לא יבדוק אותה, זה ברור. אתמול בערב פגשתי אוהד של בוקה ג'וניורס בתל אביב, והוא באמת ניסה להסביר לי על הבלגן שקורה בארגנטינה בהקשר הזה, בוא תראה מה הוא אמר. בזמן ארגנטינה לא מהווה דוגמה לשום דבר. כדורגל הפך להיות במקום כיף ואושר וקונצרט, זה הפך להיות ממש פשע. כאילו האוהדים של הקבוצת חוץ לא יכולים לבוא ולעודד בגלל רצח, והרגע שכל האוהדים של ריבר זרקו אבנים וגז ושרקו את החלונות על השחקנים של בוקה, כאילו היה צריך לבטל את המשחק מלכתחילה, אבל בארגנטינה הכל יכול לקרות. טוב, ננסה לסכם בקצרה, הרבה מאוד אלימות בכדורגל בארגנטינה, כולל רצח של אוהדים, עשרות אוהדים נרצחו שם בשנים האחרונות. ביום שישי דובי תיפתח בארגנטינה פסגת ה-G20 עם טראמפ, עם מרקל, עם מקרון ועם כל החברים מכל העולם. איך המשטרה הארגנטינית מתכנית להפתח את זה כשהם לא הצליחו להתמודד עם אוטובוס של קבוצה? זה יהיה מעניין. פתאום לה פמיליה נראית כמו חבורת הגבעתרון. אם אתה מתייחס למקורות בדרום אמריקה וגם בחלק מאירופה, זה הגבעתרון לגמרי. תודה רבה לך. תודה. לפני כ-170 שנה עשה משה מונטיפיורי, אם תרצו סר מוזס, דבר שאיש לפניו לא ניסה, בטח שלא הצליח, הוא ייסד את השכונה היהודית הראשונה מחוץ לחומות ירושלים, משכנות שענים, הוא הקים עבור תושביה תחנת קמח. השבוע תחזור תחנת הקמח לעשות את מה שהיא יודעת הכי טוב לעשות, לטחון קמח. שלום ליובל קליין, אחד היזמים. שלום לך דוב ולכל הצופים מתחנת הרוח של סר משה מונטיפיורי במשכנות שעננים בירושלים. אמן. אם נסתכל מאחוריך, כנפי התחנה זזות. זה לא קרה מאז 1875, נכון? נכון, לראשונה מזה 150 שנה, כנפי התחנה חוזרות לסוב, וזה אירוע מרגש, וכל ירושלים באה לחזות, וגם כל ישראל תבוא. תשמע, בומבה, כמה קשה היה להפעיל את המנגנון ולחדש את פעולת התחנה? קודם כל, ב-2012 התחנה עברה שיפוץ משמעותי על ידי מהנדס הולנדי בשם וויליאם דיקסטרה, ואני עשיתי קורס של שבוע השתלמות אצלו כדי ללמוד להפעיל את התחנה. אבל איך אני אומר? אין חוברת הוראות איך עושים את זה. There's no manual. זה לא משהו שעבר מאבא לבן, לא היה כאן מי שעשה את זה ב-150 שנה האחרונות, ואני בעצם לומד את הכל מאפס. בוא נחזור רגע ממש להתחלה. מונטיפיורי הקים את משכנות שעננים, ובתור בונוס גם נתן להם תחנת קמח אז, כדי שישתחררו ממה? מהתלות בקמח הערבי של העיר העתיקה? נכון. מונטיפיורי רצה לבצע כמה פעולות בו זמנית, הוא היה יזם מעולה. הוא גם רצה לשבור את המונופול על מחירי הקמח של הערבים שתחנו בעיר העתיקה, וגם רצה למשוך את היהודים מחוץ לחומות כדי להתחיל לבנות את ירושלים ולהפוך את היהודים ליצרנים, לפרודוקטיביים, שזה אירוע מאוד מאוד חשוב בהיסטוריה של מדינת ישראל ובציונות. כן. אבל זה גם הזדמנות לתקן עוול שנעשה כאן, כי מי שבנה את התחנה זה אמנם סר משה מונטיפיורי, אבל בתור יזם חכם הוא גייס את הכסף עם משקיע בשם יהודה טורה מניו אורלינס, יהודי אמריקאי, שתרם סך של 50,000 דולר למעשה למען אחיו היהודים בארץ ישראל, ושמח על משה מונטיפיורי שיבצע. אז קודם כל כבוד ליהודה טורה.
קודם כל כבוד ליהודה טורה. נכון. עכשיו, המיתולוגיה אמרה שבעצם התחנה הזאת אף פעם לא עבדה, אבל זה לא נכון, התחנה הזו פעלה במשך חיישנים. נכון, התחנה עבדה בין 17 ל-18 שנה, עד שהמציאו תחנות קמח שמבוססות על מנועי קיטור, שהן כמובן לא תלויות ברוח, ולכן יש עדיפות לעבוד איתן. התחנה שהוקמה על בסיס מנוע קיטור קמה במושבה הגרמנית בעמק רפאים, ולשם הלכו היהודים לטחון. אבל הסמליות והחשיבות של התחנה כאן היא עצומה למדינת ישראל, מכיוון שהיא אירוע מכונן בתולדות הציונות. עצמאות יהודית, כלכלה יהודית, ניסיון להפוך למשק פרודוקטיבי ולא רק תלותי. אני רוצה לשאול אותך, באמת פרויקט מדהים, קודם כל מה ההתאחדות הכלכלית שלו? הרי זה צריך להביא גם הכנסות הדבר הזה, או שזה מוציא בלבד. דבר שאני מבין שקמח ממש, זה עדיין לא מייצר, מכיוון שהחיטה לא מתאימה לתחנה הזאת, גם החיטה השתנתה מאז שהקים אותה לפני 180 שנה. שאלת שתי שאלות מצוינות. תודה. לגבי התכנות כלכלית, אני חייב לתת קרדיט לקרן לירושלים, שהיא בעצם מובילה ויוזמת את כל המהלך הזה, כמובן בשיתוף עם עיריית ירושלים והרשות לפיתוח ירושלים ועוד גופים רבים, ואגודה של נוצרים הולנדים ידידי ישראל, שגם תרמו סכום כסף יפה. לשיפוץ התחנה. מה אם קמח? אם אין קמח אין תורה. אבל אתה צודק, החשיבה היא חשיבה מערכתית, שמסתכלת על כל המתחם כולו כמתחם תיירותי, ולכן אנחנו נבחרנו כנציגים של הקרן ירושלים, חברת זוזו תיירות, אני יובל קליין ושותפי היקר יוסי גרייבר, לפתח את כל המתחם מבחינת תיירותית, לעשות כאן סדרה של סדנאות, סיורים, הפעלות מכל הסוגים. הבאנו לכאן את עקבי ירושלים שפתחו מרכז מבקרים בתוך התחנה וחנות טעימות של יין, ובנינו כאן בית קפה קטן וחמוד על החומות בניחוח אירופאי. ולכן אנחנו בונים התכנות כלכלית לכל הפרויקט. האם נכון שגרעיני החיטה דהיום לא מתאימים למנגנון התחינה של התחנה הזו? נכון, זה נושא מרתק. התחנה נבנתה ב-1858, באמצע המאה ה-19, כשהחיטה שגדלה בישראל הייתה חיטה מסורתית. היום אנחנו מגדלים בישראל וגם מייבאים לכאן חיטה תעשייתית שהיא שונה, הגרעינים שלה קטנים יותר, ולכן אנחנו עומדים לצאת לפרויקט מדהים יחד עם המכון הוולקני בהובלת דוקטור עינב גדי. חוזרים לחיטה של פעם. שמנהלת את בנק הגנים, ואנחנו נגדל חיטה מסורתית מאוספים של זרעים שנמצאים במכון הוולקני. ואנחנו נתחל אותם כאן בתחנת הקמח, והתחינה תהיה תחינה חינוכית עם סדנאות חינוכיות לילדים, לחיילים, למשפחות. יפה מאוד. להראות לכולם את מחזור החיטה, מחיטה לפיטה. יובל קליין, דבר אחד אל תעשה, אל תחזיר לנו את הטורקים אם אפשר. הרבה תודה, שיהיה בהצלחה עם התחנה הזו. בשמחה, כל עם ישראל מוזמן, תודה רבה. כמעט חצי יובל לאחר שכבש את כל העולם, סימבה, מלך האריות, חוזר חד מתמיד, אמיתי מתמיד, חייתי מתמיד, בגרסה חדשה ומציאותית של דיסני. הנה. The king's time as ruler rises and falls like the sun. One day, the sun will set on my time here and will rise with you as the new king. גם סידניה חוזרת, הטיזר משוחרר, כובש את הרשת, רבע מיליארד צפיות בתוך פחות מיממה. שני נחשון, היא חוזרת גם. שלום שני. שלום, מעניינים לי יהיו גם רבע מיליארד צפיות, אני לא יודע. תראה, נראית על השוואה בין לפני ועכשיו, אבל החיוניות, האותנטיות היא מדהימה, כביכול אותנטיות. כן, לרגעים זה אפילו יכול להיראות ממש כמו איזה סרט של National Geographic ולא אנימציה ממוחשבת, אבל באמת זו דרגה מאוד מאוד חדשה, גבוהה, טכנולוגיה חדשה של אנימציה שבה הפרווה נראית כל כך אמיתית, הנופים נראים מאוד מאוד אמיתיים, וכשרואים את ההשוואה לסרט האנימציה משנות ה-90, ואפשר באמת להניח את התמונות זו מול זו, אנחנו רואים שממש יחזרו את הסצנות כפי שהם נראו, רק שהיום נראות הרבה יותר חיות, הרבה יותר אמיתיות, והדבר הזה שמצד אחד הוא באמת מאוד מאוד מלהיב, שאפשר לייצר אותו ככזה, גם קצת יוצר איזושהי ביקורת. תכף נדבר על הביקורת. מיד נדבר על הביקורת. בוא נראה בכל זאת את ההשוואה. כמה גולשים כבר עשו אותה בין הגרסה המקורית למלך האריות הנוכחי. I
אין מה להגיד, האנימציה התקדמה ב-24 שנים האחרונות. לא שום ספק. אגב, בדיסני קוראים לזה לייב אקשן, גרסת הלייב אקשן, והם גם ליקו שחקנים מוכרים, שמות כמו ביונסה וסט רוגן ועוד כל מיני כאלה, וזה באמת היה מאוד מאוד אפילינג. אבל הרבה אנשים תוהים, מה פה לייב אקשן? וצריך קצת אולי להסביר, לייב אקשן זה כשמשלבים באמת בין אנימציה לבני אדם, לשחקנים חיים. מי שיצא לו לראות לאחרונה את הטריילר גם של הסרט דמבו החדש, אז גם שם רואים את דמבו כחיה מונפשת ולצידו שחקנים בשר ודם. ופה בעצם זה סרט שהוא כל כולו אנימציה משגעת, יפהפייה. אין שם הרעיות באמת, כן? אין שם הרעיות באמת, וגם גם לא ג'ירפות באמת. כמו שאמר אחד הגולשים, אתה לא רואה את ביונסה קופצת לך בתחפושת של אריה באיזשהו שלב. אז הם כן תרמו את קולם, השחקנים הנפלאים והאושיות, אבל האנימציה היא באמת ברמה מאוד מאוד גבוהה ומיוחדת, וגורמת לזה, כמו שאמרתי קודם, להיראות קצת כמו סרט טבע. קיץ 2019, אנחנו מחכים למלך האריות המחודש. תודה רבה שאני נחשוני. תודה. כאמור, האירוויזיון ג'וניור כעת, וגם נטע ברזילאי מדברת בריאיון לבי-בי-סי על חצי השנה שעברה עליה מאז הפכה לכוכבת בינלאומית, בין לילה. כך זה נראה. I went from like struggling musicians that sing in underground bars and get paid with beer and eating fries out of people's tables. I just like got 200,000 followers in one night on Instagram, and I was like, what is happening? Who am I? What is this? It's a lot of pressure because it's a mega hit, so you have to produce another mega hit. לא רק עוקבים ברשת, אלא גם עוקבים בשר ודם. נסיך אמיתי פגש את נטע ברזילאי ברחובות תל אביב, אתם זוכרים. הנה רשמיה. When I was like meeting Prince William and I was like talking to him, I'm like, hell, he's a person. He was like on the beach, he was like seeing, he was like an official visit, and he was seeing people play volleyball, and he was telling me about like how much he wanted to like take his shirt off and play with them. And I was like, hell, he's a person. Everybody's like a human being. נטע בבי-בי-סי. אנחנו סיימנו ערב ערב, מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ כאן חדשות ביוטיוב, באתר, ביישומון, לעדכונים כאן חדשות בטוויטר. ב-8 חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ', מיד העולם היום, עד 8 עם אוהב ורדי, אבל כעת מהדורת 7, שלום, רינת ספירק. גם אתה בן אדם, דע לך. תודה רבה לך, דובי. כמה עדכונים כאן אצלנו לפני...